זו קטסטרופה. כבר שלושה ימים שאחת הערים היפות והמתוירות בעולם מתחת למים, פשוטו כמשמעו. גם בשעה זו אי אפשר להסתובב בוונציה בלי להירטב, והסוף לא נראה באופק. ראש ממשלת איטליה ג'וזפה קונטה סייר היום בעיר המוצפת והכריז על מצב חירום כדי לספק לוונציה את הסיוע הנדרש. Poi questo ci consentirà ovviamente di varare già le prime dotazioni finanziarie per quanto riguarda le spese di primo soccorso, le spese volte a ripristinare la funzionalità dei servizi. אמנם מפלס המים ירד מעט, אבל בתים, עסקים ואתרים היסטוריים עדיין מוצפים, בהם בזיליקת סן מרקו העתיקה, מהסמלים החשובים של תקופת הרנסנס. התושבים עושים כל מה שאפשר כדי להיפטר מהמים, אבל הרושם הוא שהקרב עבור. יש צורך בפעילות מיידית כדי למגר את הבעיה הזאת של ההתחממות הגלובלית, של המים שנכנסים לפה קצת יותר מ-30 עד 40 פעמים בשנה. זה יותר מדי. כך זה נראה מלמעלה. קשה להאמין. יותר מ-80% משטח העיר הוצף בימים האחרונים. הגאות הזניקה בשיאה את מפלס המים לגובה של 1.87 מטר. הנזק מוערך במיליוני אירו. התושבים עצמם ממורמרים לא נגד הטבע, אלא בגלל שהם יודעים שיש מה לעשות ואפשר לעשות. במסגרת צעדי החירום שהוכרזו היום, תזרז הממשלה את השלמתו של מיזם הנדסי אדיר שנועד למנוע את הצפת העיר. המיזם, שזכה לשם התנכי משה, המנהיג שחצה את הים לשניים, בנוי משורות שערי ענק שאמורים להתרומם בזמן סערות וליצור מחסום שיחצוץ בין הלגונה של ונציה ובין הים. כפינה פאטו, ג'יגנטה כדובבה סלברה לשיטה דל המראה, פרסרברה לאופרה דארטה דל אינבסיונה דל האקווה. אבל נראה שזה מעט מדי ומאוחר מדי. אף שהמיזם יצא לדרך לפני יותר מ-16 שנים, בנייתו התעכבה בעקבות חריגות תקציביות ופרשת שחיתות גדולה. גם אם יצליחו להשלים את בנייתו, הוא לא יפעל עד שנת 2022. It has been severe, rising sea level, very strong windstorm reaching 100 kilometers per hour, and of course, Venice sinking every year, they all acted together, but climate change has a very severe impact on the Acqua Alta situation that we have faced in the last 2 days. קשה לקבוע על סמך אירוע אחד אם אכן יש קשר בין שינויי האקלים לגאות החריגה בוונציה, אבל 5 מ-10 ההצפות החמורות ביותר שתועדו בעיר התרחשו ב-20 השנים האחרונות. האם אפשר למנוע את העלמותה של עיר התעלות? לא בטוח. בכל מקרה, מהנתון הזה אסור למקבלי ההחלטות להתעלם.